יקרים, רצינו לאחל לכם המון מזל טוב. בהצלחה בשנים הבאות, ושתעשו מה שאתם אוהבים, ושתצליחו. שתמיד תעשו מה שנראה לכם נכון, ולא מה שאנשים אחרים אומרים לכם, כי אתם סתם תתחרטו על זה. תמיד תזכרו ואנחנו אוהבים אתכם. לעשות טוב, ולראות טוב, ואני אוהבת אתכם. ועם ישראל חי. לקחת בקלות וליהנות מהרגע. עם חברים טובים תצליחו לעשות הכל. חשוב זה לרכוש הרבה חברים. לא להיות בריון. בספרות לא להשקיע, זה לא חשוב. ללמוד היסטוריה, ללמוד דברים החשובים. מתמטיקה, לא 5, 3. אנגלית, מה שבא לכם. חבר'ה, תכירו חברים, תהיו חברותיים, זה הכי חשוב, זה לפני הכל. זה גם לחיים יהיה לכם, לאחר כך לימודים זה בסדר. תוציאו בגרות, לא חייב 5, זה סתם חרטה, בגרויות זה הכי חרטה. תלמדו קצת יום יומיים לפני וזה... בואו לחוף של מוש! תבואו לחוף של מוש, נסתל. חייניקים, תשקיעו במבחן הקבצות שלכם, זה הכי חשוב השנה. חוץ מזה, רק כיף, חברים וזה, אם השיעורים לא חשוב. בהצלחה בתיכון! חבר'ה, בהצלחה בבית ספר, אל תפריזו משיעורים, אל תעשו דברים כאלה. עבודה פחות חשוב מלימודים וחברים. קודם כל חברים, אחרי זה עבודה. שנות שירות, אם בא לכם, לא לוותר על שנות שירות ומכינות. תרשמו מהר מאוד. תרשמו בזמן, תרשמו להכל. לא לוותר על עצמכם. לא בראש. אחריות. יש אתכם, יש אתכם. מחכים לכם הרבה בהצלחה, תשקיעו בלימודים, תהיו ילדים טובים, מחכים לכם מאוד לא נעורים. הצלחה בשנה הבאה!